את התיקון הנפש הזה. המזמורים האלה היו מיוחדים בנפש שלנו באחד הימים בשנה שעברה, בזמן כזה. זה הזמן לפני שנה. היינו ביום אחד בלילה של עוגמת נפש קשה מאוד, ובכינו לקדוש ברוך הוא בכי גדול, ואז אספנו את אותם מזמורים ואת אותם דברים. ואנחנו יודעים שבזכות אבות הקדושים, אנחנו יודעים את זה ורואים את זה, שמי שקורא את זה יש לו ישועות גדולות. אנחנו חושבים שעשרות אלפי אנשים קוראים את זה, וצריך לחזק את זה ולהגדיל את זה ולהגדיל את זה ולהגדיל את זה. אנוכי לאדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. שמע ישראל, אדוני אלוהינו אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. את אדוני אלוהיך תירא. ולא תטורו אחרי לבבכם ולאחרי נכים אשר אתם זמנים אחרים. איך הוא נרנן על אדוני, נריר על צור ישרנו, יקדם פניו בתודה, בזמירות נריע לו. יהיה גדול אדוני ומלך גדול על כל אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, ובדרך חטאים לא רמד, ומושב לצים לא ישב. כי אם בתורת אדוני חפצו, ובתורתו יגה יומם ולילה. והיה כרת שתול על פלגי מים, אשר ביו ייתן בריתו, ורעלהו לא ייבול, וכל אשר יעשה יצליח. וכן הרשעים אם כמוץ אשר תדפנו רוח, על כן לא יקומו רשעים במשפט, החטאים בעד הצדיקים. כי יודע אדוני דרך צדיקים ודרך רשעים טובים. נצח בנגינות על השמינית מזמור לדוד. אדוני על באפך תוכיחני, ועל בחמתך תייסרני. חונני אדוני כי יומללני, לפעני אדוני כי נבהלו עצמי. ונפשי נבהלה מאוד, ואתה אדוני עד מתי? שובה אדוני חלצה נפשי, הושירני למען חסדך. כי אין במוות זכרך, בשאול מי עוד אליו. נגרתי באנחתי, אסחב בכל לילה מיטתי, בדמעתי ארסי אמסה. עששה מכר אסרני, עתקה בכל צורריי. סורו ממני כל פועלי עוול, כי שמע אדוני כל מחי. שמע אדוני תחינתי, אדוני תפילתי כך. יבושו ויבהלו מאוד כל אויביי, ישובו יבושו רגע.
למנצח מזמור לדוד, ירנך אדוני ביום צרה, ישגבך שם אלוהי ירקות. ישלח עזרך מקודש, ובציון ישרדך, יזכור כל מנחותיך, בעולתך ידע שנעשה לה. ייתן לך כלבבך, בכל עצתך ימלא, תרננה בשורתך, ובשם אלוהינו נדגול. ימלא אדוני כל משאלותיך, עתה ידעתי כי יושיע אדוני משיחו, יענהו משם קודשו, בגבורות ישע ימינו, אלה ברכב אלה בסוסים, ואנחנו בשם אדוני אלוהינו נזכיר. המה קראו ונפלו, ואנחנו קמנו בנתעודת, אדוני הושיע, המלך יעננו ביום כהנו. לדוד מזמור, אדוני הארץ ומלואה, תבל ויושבבה, כי הוא על ימים יסדה, ועל נהרות יכונניה. ויעלה בהר אדוני, ומי יקום במקום קודשו, נקי כפיים ובר לבב, אשר לא נשא לשווא נפשי, ולא נשבע למרמה. יישא ברחם את אדוני, וצדקה מאלוהי שמו, זה דור דור ישב מבקשי פניך, ירקות בסלע. שאו שערים ראשיכם, והינשאו פתחי עולם, ויבוא מלך הכבוד. מי זה מלך הכבוד? אדוני ריזוז וגיבור, אדוני גיבור מלחמה. שאו שערים ראשיכם, וסעו פתחי עולם, ויבוא מלך הכבוד. מי הוא זה מלך הכבוד? אדוני צבאות הוא מלך הכבוד. סלע. נצח בנגינות מזמור שיר, אלוהים יחוננו ויברכנו, יאר פניו איתנו סלע. תדעת בארץ דרכך, בכל גויים ישורתך, יודוך עמים אלוהים, יודוך עמים כולם, ישמחו וירננו לאומים. כי תשפוט עמים אישור, ולאומים בארץ תנחם סלע. יודוך עמים אלוהים, יודוך עמים כולם, ארץ נתנה יבולה. יברכנו אלוהים אלוהינו, יברכנו אלוהים. יראו אותו כל
בסתר עליון, בצל שדי התלונן, אומר אדוני, מחסי ומצודתי, אלוהי אפתח בו. כי הוא יצילך מפח יקוש, מדבר עוון, בעברתו יסך לך, ותחת כנפיו תחסה, צינה וסוחרה מתום. לא תירא מפחד לילה, מחץ ירוק יומם, מדבר באופן יהלוך, מכתב ישות צהריים, יפול מצידך אלף, ורבבה מימינך, אליך לא ייגש, רק בעיניך תביט, ושילומת רשעים תראה. כי אתה אדוני מחסי עליון, שמת מעונך, נוטהו נלך רע, ונגע לא יקרא באוהלך, כי מלאכיו יצווה לך, לשמורך בכל דרכיך, על כפיים יישאוך, ותיגוף באבן רגליך, על שחר ופתן תדרוך, תרמוס כפיר בית הדין, כי חשק ופלטהו, עשה גבר כי ידע שמי, יקראני ברנהו, עמו אנוכי בצרה, החלצהו וכבדהו, אורך ימים אסבירהו, ויראהו בישועתי. הרירו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה, דעו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו עמו, צאן מרעיתו. בואו שערה בתודה, חצרותיו בתהילה, הודו לו, ברכו שמו, כי טוב אדוני לעולם חסדו, ועד דור ודור בסוד ישרים ורדה, גדולים מעשה אדוני, ירושים לכל חפציהם, הוד והדר פעולו, בצדקתו עומדת לרד, זכר עשה לנפלאותיו, חנון ורחום אדוני, טרף נתן לי רעב, יזכור לעולם בריתו, כוח מעשה וגיד לעמו, לתת להם נחלת גויים, מעשה ידה ומתו משפט, נאמנים כל פיקודם, סמוכים לרד לעולם, עשויים באמת וישר, עדות שלח לרמון, ציווה לעולם בריתו,
קדוש ונורא שמו. ראשית חוכמה יראת אדוני, שכל טוב לכל עושה, תהילתו עומדת לה. שיר למעלות, אסר עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי, עזרי מרים אדוני, עושה שמיים וארץ. אל יתן למות רגליך, אל ינוש שומרך, הנה לא ינום ולא יישן, שומר ישראל. אדוני שומרך, אדוני צילך, על יד ימינך. יומם השמש לא יככה, וירח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ובואך, ואתה ועם עולם. לדוד ברוך אדוני צורי, המלמד ידיי לקרב, אצבעותיי למלחמה. חסדי ומצודתי משגבי, ופעלתי לי מגיני ובו חסיתי, הרודד רמי תחתיי. אדוני מדע ותדרהו, בן אנוש ותחשבהו. אדם להבל דמה, ימיו כצל עובר. אדוני יד שמך ותרד, גר בהרים וירשנו, לראות ברק ותפיצם. שלח יצאך ודומם, שלח ידיך ממרום, הצני והצילני במים רבים, מיד בין עיניך, אשר תהם בי ברשע, בימינם ימין שקר. אלוהים שיר חדש אשיר עליו, בנבל עשור הזמר עליו, הנותן תשורה למלכים, הפוצע דוד עבדו חרב ורע. קצני והצילני מיד בין עיניך, אשר תהיה דיבר שם, וימינם ימין שקר. אשר בנינו כנתירים מגודלים בנעוריהם, בנותינו חזביות, לחוט אבות תבנית החל, וזבנו מלאים לפיקים מזן אל זן. צוננו מעליפות מרובבות בחוצותינו, אלופינו מסובלים, אין פרץ ואין יוצאת, ואין לצבח ברחובותינו. אשרי הרם שככה לו, אשרי הרם שאדוני אלוהיו.
שמך לעולם ועד, בכל יום אברכך, ואהלל שמך לעולם ועד. גדול אדוני ומהולל מאוד, ולגדולתו אין חקר. דור לדור ישבח מעשיך, וגבורותיך יגידו. הדר כבוד עודיך, ודברי נפלאותיך השיחה, ורסוז נורותיך יאמרו, וגדולתך ספרנה. זכר עבדך יבירו, וצדקתך ירננו. חנון ורחום אדוני, ערך אפיים וגדול חסד, טוב אדוני לכל, ורחמיו על כל מעשיו. יודו באדוני כל מעשיך, וחסידיך יברכוך. כבוד מלכותך יאמרו, וגבורתך ידברו. להודיע לבני האדם גבורותיו, וכבוד אדם מלכותו. מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל הנופלים, וזוקף לכל הכפופים. עיני כל אליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם בריתו. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו. קרוב אדוני לכל קורב, לכל אשר יקראו באמת. רצון יראה ויעשה, ואת שברת נשמר ויושירם. שומר אדוני את כל אוהביו, ואת כל השעים ישמיד. תהילת אדוני ידבר פי, ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. הללו אל בקודשו, הללו ברכי ירוסו, הללו בגבורותיו, הללו כרוב גודלו, הללו בתק השופר, הללו בנבל וכינור, הללו בתוך ומחול, הללו במינים ורוגב, הללו בצלצלי שמע, הללו בצלצלי תרועה. כל הנשמה תהלליה, הללויה. גל העיני והביטה, נפלאות מתורתך. השיבה לי ששון ישעך, ורוח נדיבה תשמחני. אור זרוע לצדיק, ולשרי לב שמחה. עשה עמי אות לטובה, יראו שונאי ויבושו. כי אתה אדוני, עזרתני וניחמתני. ישועתך קיוויתי אדוני. המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים, ויקרא בהם שמי בשם אבותיי, אברהם ויצחק, ויתגו לרוב בקרב הארץ.
אנא אדוני יושיענה, אנא אדוני יצליחנה. נר לרגלי דבריך, ואור לנתיבתי. ואת האנשים אשר פתח הבית יקרו בסנוורים, מקטון ועד גדול, וילאו למצוא הפתח. אוריאל, אוריאל, אוריאל.